בעזרת השם, נתחיל ללמוד היום תורה וליקוטי מוהר"ן, תורה עין ח'. התורה הזאת, יש סיפור איך היא נאמרה, התורה הזאת, זה היה בליל שבת פרשת נחמו. פרשת נחמו זה פרשת ויתחנן, זה היה בשבת האחרונה, וזה היה חודשיים לפני פטירת רבנו, היה חודשיים לפני פטירת רבנו, ורבנו כבר היה אז התגורר באומן, כי בסך הכל רבנו היה 5 חודשים באומן. ובאותו שבת הגיעו הרבה מאוד תלמידים וחסידים של רבנו להיות איתו בשבת, ורבנו הרגיש לא טוב, ובערב, בליל שבת, בסעודת שבת, היו הרבה מאוד אנשים, ורבנו אמר, אני לא יודע למה באתם אליי, אני לא יודע כלום. רבנו אמר, אני יכול להישבע שאני לא יודע כלום, אני לא עושה את עצמי. הסתלק לי כל המוחין, אני כבר שכחתי, אין לי שום דברי תורה להגיד לכם, הייתם הולכים, ככה רבנו אמר, הייתם הולכים לאיזה רב אחר, היה אומר לכם דברי תורה, לי אין מה להגיד, מרוב הסתלקות המוחין שיש לי, אין לי מה להגיד. ואז, כשהוא אמר את זה, אז היה לו קושייה על זה. אז הוא אמר, ואם הסתלקו לי לגמרי המוחין, מאיפה אני חי? בהמשך נראה, כי הצדיקים הם חיים מזה שהם כל הזמן דבוקים בתורה. אז הוא אמר, אז מאיפה אני חי אם הסתלקו לי כל המוחין? ואז הוא אמר, מתי שהצדיק נופל מהמדרגה שלו, אז הוא חי מהדרך לארץ ישראל. ואז הוא הסביר מה הכוונה הדרך לארץ ישראל, ותוך כדי זה שהסביר, הכל נפתח, ורבנו גילה את אחת התורות הכי נפלאות שהוא גילה בשנים האחרונות, וזו התורה שנלמד היום. אז מזה שהוא התחיל לספר כמה הסתלק ממנו המוחין, ומזה נפתח לו עד שהוא אמר את התורה הזאת. אז זה התורה ח' שנקראת הדרך לארץ ישראל. אז רבנו מתחיל את התורה, הוא אומר, בעניין הנהגת הפשיטות של הצדיק האמת. כי היינו, כי לפעמים הצדיק האמת הוא איש פשוט ממש, שקוראים פרסטיק, שמתנהג עצמו בדרכי הפשיטות ואינו מגלה שום תורה, ועוסק בשיחת חולין וכיוצא, ואז הוא בבחינת איש פשוט ממש. קצת להבין את מה שרבנו מתכוון, אנחנו, רבנו אומר, יש אנשים פשוטים. אנחנו אנשים פשוטים, אז אנחנו לא מבינים מה זה שהצדיק האמת נהיה איש פשוט. רבנו, מדוע? מכיוון שרבנו, עוד לפני שהוא נסע לארץ ישראל, 12 שנה לפני פטירתו הוא נסע לארץ ישראל, עוד לפני זה רבנו היה במדרגה רוחנית מאוד מאוד גבוהה. ופירוש הדבר שהוא עסק בדברים עליונים מאוד, כמו שמסופר, כבר היה עוסק בתיקון של נשמות של נפטרים, היו באים אליו בלילות, האלפים ורבבות של נפטרים שהיה עוסק בתיקונם. וזה כמובן רק צדיקים יחידים שרואים ומשיגים כאלה דברים גבוהים. ורבנו אומר, ועם כל זה, יש מצבים, גם אצל הצדיקים האלה, גם אצל משה רבנו, שדבוקים מאוד מאוד במדרגות רוחניות מאוד גבוהות, עם כל זה נופלים לגמרי ממדרגתם. מה הכוונה נופלים? באותו רגע, כמו שרבנו אומר פה, הוא איש פשוט באמת. הוא לא עושה את עצמו כאיש פשוט. פירוש הדבר, באותו רגע נלקח ממנו כל המוחין, כל הדעת. יכול להיות שאתמול הוא עסק בתיקוני כל העולמות, היום הוא איש פשוט, הוא יכול לדבר איתנו, יכול לדבר עם בן אדם עכשיו על מסחר, אז המסחר היה הרבה עם פרות, סוסים, היו מוכרים, סוסים, פרות, אז זה מה שהוא יכול לדבר, הוא לא יכול לדבר על שום דבר. אז רבנו אומר שלפעמים צדיק האמת נופל ויורד מכל מדרגותיו, ואז הוא נהיה, כמו שרבנו אומר פה, ממש איש פשוט, נלקח ממנו הכל. אנחנו גם מכירים את זה, אבל אנחנו מכירים את זה במידה מאוד מצומצמת, זה נקרא בזיר אנפין, במידה מצומצמת. לפעמים הקדוש ברוך הוא פותח לנו, אז אנחנו יכולים קצת להתפלל, אנחנו יכולים קצת ללמוד, קצת להבין דברים. ולפעמים, זה לפעמים שזה קורה הרבה פעמים, נסגר, ואז אנחנו לא יכולים להבין שום דבר, בקושי יכולים להתפלל וכן הלאה, עובר עלינו מה שעובר עלינו. אצלנו, אנחנו רגילים לזה, כי העלייה והירידה שלנו הם לא חריפים, אבל אצל צדיק האמת צריך לדעת, זה מעולמות רוחניים עליונים. עכשיו הוא ראה מלאכים ועסק בתיקונים כאלה גדולים, ופתאום הוא נופל מכל זה. ואז בעצם בתורה הזאת רבנו שואל, בשביל מה ולמה קורה כל המהלך הזה עם הצדיק? ממשיך רבנו ואומר,
דע כי עיקר החיים הוא התורה, כמו שכתוב, כי הוא חייך, כי היא חייך ואורך ימיך. וכל הפורש מן התורה כפורש מן החיים. כתוב בזוהר הקדוש, פרשת לך לך. ועל כן, לכאורה הדבר תמוע ונפלא. איך אפשר לפרוש עצמו מן התורה אפילו שעה קלה? ובאמת זהו מן הנמנע, הוא בלתי אפשר להיות דבוק בתורה תמיד יומם ולילה. בלי הפסק רגע. וכל אדם, אפילו אם הוא כל היום לומד תורה, חייב, כל אחד לפי ערכו, שיתבטל מן התורה איזשהו זמן מסוים. ואכן אפילו בעל השגה, ואפילו משה רבנו, שהיה גבוה מעל גבוה, אף על פי כן בהכרח שיפסיק ויבטל מהשגתו איזה זמן. כי אי אפשר להיות דבוק תמיד בתורה ובהשגה בלי הפסק. כי צריכים בהכרח להפסיק. אם מצד צרכי העולם הזה, למשל לעשות מסחר וכן הלאה, הכלל הוא כי אי אפשר בשום אופן להיות דבוק בתורה ובהשגה בלי שום הפסק. וכך היה אצל הצדיקים הכי גדולים במשך הדורות. אצל האבות הקדושים, יוסף הצדיק, משה רבנו וכן הלאה. ובהכרח חייב להתבטל, ובאותו זמן הוא איש פשוט ממש. ולכאורה זה דבר קשה. ממה הוא חי, האדם שרגיל לחיות, אך ורק מהתורה, ממה הוא חי באותו זמן שהוא מתבטל מהתורה? אומר רבנו, כי באמת כל העולם חיים מאור התורה. גם אם יודעים את זה וגם אם לא יודעים את זה. כי זה הכלל. שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם באופן כזה, שאך ורק התורה והאמונה הם מחיים ומקיימים את העולם. אבל בשעה שאנחנו לא מרגישים את זה כל כך, אבל צדיקים שקשורים עם התורה, יומם ולילה, ברגע שהם פורשים מן התורה, כוונה, המשמיים מכריחים אותם לרדת עכשיו מהמצב הזה, מהמדרגה הזאת, שואל רבנו, ממה האדם חי, הצדיק הזה, ממה הוא חי באותו זמן, מה מחיה אותו? אך דק, הצדיק האמת מחיה את עצמו באותו הזמן שהוא איש פשוט מהדרך של הנסיעה לארץ ישראל. כי דק, כי אלה כל אלה, הפשוטים, אף על פי כן שהם נופלים מהתורה, עם כל זאת, בוודאי גם הם מקבלים חיות מן התורה. אבל מאיזה תורה הם מקיימים בשעה שהם נופלים מן התורה? פה רבן אומר, וכל זה הוא מקבל מהדרך לארץ ישראל. זה צריך קצת להסביר מה הכוונה שרבן אומר מהדרך לארץ ישראל. בשעה שרבנו עמד לנסוע לארץ ישראל, הוא ידע שיהיה לו מניעות גדולות מאוד. והסיבה היא שברגע שצדיק מאוד מאוד גדול מגיע לארץ ישראל, אז היצר הרע, הסמך מהם, מתעורר כנגדו מאוד מאוד כדי למנוע אותו מלהגיע לארץ. מדוע הוא רוצה למנוע ממנו להגיע לארץ? מכיוון שברגע שצדיק גדול מגיע לארץ, הוא הופך את כל הארץ. הוא נכנס פה בצורה הכי פשוטה, אולי הגיע באונייה, אולי הגיע במטוס, לנו זה נראה, בסדר, צדיק הגיע לארץ. אז עוד צדיק הגיע לארץ. אבל באמת, ברוחניות, מה שהצדיק פועל, הוא הופך את כל העולמות הרוחניים ברגע שהוא נכנס לארץ ישראל. וככל שהצדיק יותר גדול, ככה התיקונים שהוא עושה הם יותר גדולים. זה גם מה שראינו בפרשת השבוע, בשבת האחרונה, פרשת ויתחנן, שבוע שעבר קצת דיברנו על זה, ומשה רבנו אומר, 515 תפילות התפללתי לקדוש ברוך הוא, ויתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, וביקש מהקדוש ברוך הוא להיכנס לארץ. ואנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא לא הסכים שמשה רבנו ייכנס לארץ. מדוע משה רבנו לא הסכים שהוא ייכנס? מדוע הקדוש ברוך הוא לא רצה שהוא ייכנס לארץ? למשה רבנו לא מגיע להיכנס לארץ? והתשובה היא, קצת דיברנו על זה בשבועות האחרונים, התשובה היא שאם משה רבנו היה נכנס לארץ, היה עושה תיקון כזה, והיה ממשיך שפע כל כך גדול לכל העולם ולכל נשמות ישראל, אומר רבנו אריה הקדוש, עוד לא הגיע הזמן שירד כזה שפע לעולם. לכן משה רבנו לא יכל להיכנס לארץ. לכן הוא לא יכל להיכנס לארץ. שואל, אז רבנו הרי הקדוש מסביר, ויש בזה עריכות גדולה, הוא מסביר את זה בסודות גדולים, בקבלה, שעל כל התיקונים שהיו נעשים אילו משה היה נכנס לארץ, הוא אומר, רבנו הרי הקדוש, והקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, לא בגללך אני באמת לא, אתה לא נכנס לארץ, בשביל עם ישראל אתה לא נכנס לארץ, כי אם אתה תיכנס, יהיה נזק גדול מאוד לעם ישראל, אדרבה, יהיה ריבוי אור ששובר את הכלים. אתה תגלה הערה רוחנית שעתידה להתגלות, צריכה להתגלות, אבל עוד לא הגיע הזמן. בזמן משה, זה עדיין לא הגיע הזמן הזה. אז כך מסביר רבנו אריה הקדוש. ואנחנו רואים פלא, דבר פילי.
אבל משה רבנו מתפלל 515 תפילות והתעקש כן, כן להיכנס לארץ. לכאורה, יש איזו קושייה שמקשים המפרשים. הרי מה שאנחנו יודעים, שמשה, את הסיבות שמשה רבנו לא יכול להיכנס לארץ, בוודאי ובוודאי שמשה רבנו יודע אותם. הוא יודע יותר מאיתנו. אז את כל הסיבות למה הוא לא יכול להיכנס לארץ, ודאי גם משה יודע את כל הסיבות האלה, למה לא, שהוא לא יכול להיכנס לארץ. אם כך, יש פה קושייה ששואלים, שואלים את זה על משה רבנו, מה אתה מתעקש עם הקדוש ברוך הוא? אתה יודע שזה לא לטובה שתיכנס לארץ. מה אתה רוצה? אתה רוצה להיכנס לארץ ויגרם כל הקלקול הזה, יגרם כל הקלקול הזה? ואף על פי כן משה רבנו מתפלל. אבל אז צריך להבין מדוע משה רבנו בעצמו התפלל את כל התפילה הזאת. אז אומר רבנו, כתוב, ואתחנן אל השם בעת ההיא. מה זה ואתחנן? ביקשתי מהקדוש ברוך הוא מתנת חינם. אם זה לא במתנת חינם, אני לא יכול להיכנס לארץ. במתנת חינם אני יכול להיכנס לארץ. כך אומר משה רבנו. מדוע? מה זה משנה? אם הכניסה שלך לארץ הולכת לעשות כזה קלקול גדול, זה מרוב הקדושה שאתה תגלה, שזה יתר על המידה, מה זה משנה אם זה במתנת חינם או לא במתנת חינם? אבל פה משה רבנו בעצם ידע סוד. והסוד הזה רבנו מגלה לנו את זה בתורה הזאת. כתוב, והתחנן, רש"י אומר בשם חז"ל, רש"י אומר, משה רבנו ביקש במתנת חינם. אמר לקדוש ברוך הוא, אני לא תולה בזכויות שלי, אלא אני מבקש ממך להיכנס לארץ במתנת חינם. מה הכוונה במתנת חינם? מה זאת אומרת? כי ביכול, משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, אל תסתכל על הזכויות שלי, לי אין זכויות, אבל אתה יכול לתת לי את זה במתנת חינם. לכאורה, מה זה משנה? אם אתה נכנס לארץ וזה קלקול, מה זה משנה אם זה במתנת חינם או לא במתנת חינם? אלא פה, רבנו אומר, יש סוד גדול מאוד בדבר הזה. יש מדרש רבה בפרשת כתיסה בספר שמות, שאומר המדרש על הפסוק, וחנותי את אשר אחרון ורחמתי את אשר ארחם. אומר המדרש, עירה הקדוש ברוך הוא למשה רבנו בשעה שהוא היה להר סיני, עולמות והיכלות של שכר. שכר למי שלומד גמרא. שכר למי שלומד הלכה, שכר למי שגומל חסדים, שכר למי שמרבה בתפילה, שכר, שם כתוב, למי שמקבל איסורים באהבה. אחרי שיראה לו את כל העולמות השכר האלה, יראה הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, עולם שכר יותר גבוה מכל העולמות שהוא ראה עד עכשיו. שאל אותו משה רבנו, זה מה זה? מה זה, מה זה הדבר הזה? מה זה העולם הזה? מופלא, עולם מופלא. עין לא ראתה כזה דבר. אז אמר לו הקדוש ברוך הוא, זה נקרא אוצר מתנת חינם. מי שבא לפה, כך אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, מי שבא לפה ואין לו כלום, מקבל, הוא זוכה לקבל אוצרת מתנת חינם. לכאורה, זה קושייה. הרי הקדוש ברוך הוא הראה לו את העולמות שכר של אנשים צדיקים, כל אחד לפי בחינתו. עכשיו, הוא מראה לו עולם שכר יותר גדול מכל העולמות של השכר, כמו שכתוב במדרש, הרבה יותר גדול, ואתה אומר לה, אתה אומר, מי מקבל מפה? מי זוכה לקבל? להגיע אל המקום הזה? מי שבא לשמיים ואין לו שום דבר בידיים שלו זוכה לקבל מפה. מיד, כולם מקשים את הקושייה. איך זה יכול להיות? מי שבא לשמיים לכאורה, גם רבנו שואל את זה בתורה הזאת, לכאורה, לפי זה, עדיף להיות בעל עבירות מצדיק. אתה אומר שמי שאין לו כלום, אין לו זכויות, מקבל מוצר מתנת חינם. וזה ודאי שזה לא יכול להיות. ודאי שלא יכול להיות הדבר הזה. לכן מובא שבאמת הפירוש הוא מאוד עמוק. יש צדיקים שזכו למדרגה רוחנית מאוד גבוהה, שהיא נקראת בלשון הזוהר, בלשון המקובלים, היא נקראת מדרגת היחידה. זה מדרגה רוחנית. מהי מדרגת היחידה? ודאי שיש בזה הרבה דברים להגיד מהי מדרגת היחידה. אבל אחד הדברים שהאדם זוכה, הצדיקים שזוכים לזה, הם זוכים להשיג איך שכל מה שהם עשו זה היה רק סייעתא דשמיא. אחרי שהצדיק עובד שנים, שנים את הקדוש ברוך הוא במסירות נפש, עובד, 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 אחרי כל השנים האלה, הקדוש ברוך הוא מלמד אותו, ועכשיו תתחיל לחזור בתשובה. תתחיל להיות בעל תשובה. אחרי 50 שנה שעבדת אותי במסירות נפש, עכשיו הגיע הזמן שתהיה בעל תשובה. על מה יש לו להיות בעל תשובה? מדובר בצדיק גדול שכל החיים שלו רק עוסק בתורה ובמצוות. אומר רבנו, על מה הוא צריך לעשות תשובה? על זה שהיה נדמה לך, שאתה עבדת את הקדוש ברוך הוא. אבל הלכה למעשה, המציאות היא שכן, עבדתי את הקדוש ברוך הוא. אז על מה אני צריך לעשות תשובה? אז מתחילים לגלות, לצדיקים האלה, מתחילים לגלות משמיים,
דעת חדשה לגמרי, זה השגה, ואז האדם, אותו צדיק, זוכה להשיג שכל מה שעשיתי זה רק היה סייעתא דשמיא. הקדוש ברוך הוא עשה את זה כביכול, רק הוא עשה את זה דרכי. זה לא, לא אני עשיתי את זה. וככל שהצדיק משיג יותר ויותר, שבאמת זה לא כוחותיו פעלו את כל הפעולה הזאת, אלא הכל זה היה אור השם שהאיר בו ועשה את זה, זה נקרא, להשיג את זה, זה נקרא המדרגה של עבודת היחידה. זה רק צדיקים יחידים בדורות השיגו את זה, ולעתיד לבוא כל עם ישראל יזכה להשיג את ההשגה הזאת, ולהבין את זה. היום, דוגמה, פתאום אדם קם בבוקר, ברוך השם, קם במתפלל, בנץ, ומרגיש התעוררות, חיות, ברוך השם, אז שכל עם ישראל מיד יהיו במדרגה הזאת, והאדם מרגיש, אחרי שלושה חודשים, שהוא עובד, כל בוקר קם בנץ, מתפלל, בהתעוררות, בחיות, נדמה לאדם, נדמה לנו, שאנחנו עשינו את זה. עד שהקדוש ברוך הוא פותח את העיניים, לפעמים לאדם, פותח את העיניים, ואז פתאום האדם זוכה להשיג, זה השגה פנימית, האדם זוכה להשיג, תראה, כל מה שהיה זה היה סייעתא דשמיא, הקדוש ברוך הוא העיר אותי בבוקר, אני מצידי לישון עד 12 בצהריים, מה אני אעשה? פתאום הקדוש ברוך הוא העיר אותי, נתן לי כזאת חיות וכוח להתעורר, זה, ההשגה הזאת, היא נקראת ההשגה של מדרגת היחידה. והעבודה של צדיקים גדולים, כמו משה רבנו, כמו של רבנו, רבי שמעון בר יוחאי ועוד, כל הזמן היה לעבוד, להשיג את הנקודה הזאת. מדוע? אנחנו לא יודעים את זה, אבל אצל צדיקים, ברגע שנדמה להם שהם עשו, הם פעלו והם צדיקים, אצלהם זה נקרא עבירה. להרגיש ככה אצל הצדיקים זה נקרא עבירה. לכן הצדיקים מאוד מפחדים מלהרגיש שהם העושים. ואז הקדוש ברוך הוא עוזר להם להתחיל לראות ולהבין יותר ויותר, זה לא אתה עשית, אתה לא עשית את זה. בדרך כלל, אצלנו, איך אנחנו זוכים להבין שזה לא אנחנו עשינו את זה? בדרך כלל זה הולך בסדר, יש סדר קבוע בזה. שבועיים, עד שלושה שבועות, הקדוש ברוך הוא עוזר לבן אדם לעבוד אותו, עוזר לו, קם בבוקר, ואז הוא רגיל כבר בשש בבוקר להיות על הרגליים, במקרה הגרוע. בדרך כלל הוא קם בנץ, ארבע בבוקר, מקווה, ברוך השם, עושה עבודות של רבי שמעון בר יוחאי. אבל אחרי שלושה שבועות, רצופים כאלה, פתאום האדם פותח את העיניים, הוא לא מבין איך יכול להיות, 11:30 בצהריים. מה, איך אני יושב ב-11:30 בצהריים? עכשיו הוא לא יודע בעצם, בכלל קודם כל הוא לא זוכר בכלל איזה יום היום. ואם קמים עכשיו, בכלל מה עושים עכשיו? מתפלל עם מנחה, ערבית, מה עושים עכשיו? אולי בכלל לא צריכים להתפלל. האדם מתחיל להתבלבל, הוא לא יודע כלום. אז אומר רבנו, למה הקדוש ברוך הוא מניק ככה את האדם? לא בגלל שהוא רוצה שתקום ב-11:30, הוא רוצה שתקום מוקדם. אבל צריך למדי פעם בפעם, במקרה הטוב, לקום ב-11:30, כדי להבין ולהשיג שכל יום שאתה לא קם בשעה הזאת, תבין שזה הקדוש ברוך הוא נתן לך את זה במתנה. שוכחים שזה מתנה מהקדוש ברוך הוא, אדם מתחיל להסתובב ברחוב, ככה, 50 סנטימטר מעל פני האדמה, והרגליים מתרוממות, הוא מסתכל על כולם מלמעלה, אומר, ברוך השם, אשרי הדור שאני חי בקרבו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אשרי הדור, בוא תראה אתה איפה אתה נמצא, מוריד אותו מיד למטה. הצדיקים, הם, כתוב, רבנו חיים ויטל כותב על רבנו אריה הקדוש, שהיה מפחד כחוט השערה של מחשבה שיקח משהו לעצמו. צדיקים מפחדים מזה כחוט השערה, שאצלהם זה העבירה הכי גדולה, זה פגם מאוד גדול. אז יש כאלה צדיקים שזכו לזה, שזה נקרא ההשגה והמדרגה הזאת, היא נקראת מדרגת היחידה. וכל שנייה שהם עושים משהו, כל שנייה שהם פועלים איזושהי פעולה, באותו רגע עצמו ברור להם שזה רק סייעתא דשמיא. לכן כתוב בגמרא, שלושה מלכים היו. דוד המלך אמר, ארדוף אחרי אויביי, והשיגם. יהושפט אמר, אני לא יוצא למלחמות, אבל אני אתפלל. חזקיהו המלך אמר, ואני הולך לישון, ואני יודע שהקדוש ברוך הוא יעשה את הכל בשבילי. אז יהושפט לא הלך לישון, יהושפט התפלל. דוד המלך היה רודף אחרי האויבים שלו. וחזקיהו אמר, אני בוטח בקדוש ברוך הוא בכזה ביטחון, אני אלך לישון והכל יסתדר. ובאמת כך היה. היה מצור על ירושלים, וחזקיהו הלך לישון, היה ליל הסדר, קם בבוקר, הקדוש ברוך הוא פתח את שירת המלאכים לכל הצבא של סנחריב, כולם מתו, הכל הבעיה נפטרה. כך מובא בגמרא, שואלים, מי יותר גדול באמונה ובביטחון מכל שלושת המלאכים? דוד המלך אומר, רדוף אויביי, והשיגם. יהושפט אומר, אני מתפלל.
אני לא צריך לצאת למלחמה, אני מתפלל. חזקיה אומר, אני גם לא צריך להתפלל, אני הולך לישון. שואלים, מי יותר גדול באמונה וביטחון מכל השלוש מלכים האלה? לכאורה, נראה שמי הכי גדול? חזקיהו, איזה ביטחון? חזקיהו המלך, כל כך בוטח בקדוש ברוך הוא אומר, אני אפילו להתפלל לא צריך, אני הולך לישון, הכל ייפטר. מסבירים, כל המפרשים מסבירים, שבאמת הכי גדול זה דוד המלך. מדוע? אתה רואה שדוד המלך לא סמך אפילו על התפילה שלו, יוצא ורודף אחרי האויבים. מדוע? מכיוון שגם דוד, גם יושפט, גם חזקיהו היו צדיקים מאוד גדולים. והם ידעו שהניסיון שלהם זה לא עצם הביטחון בקדוש ברוך הוא, כי היה להם ביטחון גדול מאוד בקדוש ברוך הוא. אלא הניסיון של הצדיקים הוא אחר לגמרי, מכיוון שהם עוסקים בבירור. המדרגה שלהם זה נקרא בירור מדרגת היחידה. זה מי יכול לראות יותר שכל מה שהוא עושה זה רק סייעתא דשמיא. חזקיהו המלך אומר, אם אני אתפלל, אני אתלה בזכות התפילות שלי. יותר טוב שאני לא אקלקל שום דבר, אני הולך לישון, שלא יהיה לי אפילו אבא אמין על לחשוב שפעלתי משהו. יושפט אומר, אני לא חושש, אני אתפלל, ואני יודע שזה יהיה רק סייעתא דשמיא. אני לא אקח את זה לעצמי, לזכויות שלי או לצדקות שלי. דוד המלך אומר, אני ארדוף, אני אלחם, אני אהיה גיבור במלחמה, הוא היה גיבור גדול במלחמות, דוד המלך, ותוך כדי זה שאני רודף אחר האויבים שלי, בכל שנייה ושנייה אני אדע שזה רק סייעתא דשמיא. לכן דוד יותר גדול מכולם, כי בהשגת, זה נקרא, השגת מדרגת היחידה, דוד המלך יותר גדול מכולם בבחינה הזאת, שהוא יכול להילחם, יכול לזרוק אבן על גוליאת ולהרוג אותו ולהוריד לו את הראש, יכול לצאת למלחמות, ועם כל זה, בכל שנייה, שהוא בתוך זה, דוד המלך יודע, אני כלום, אני שום דבר. אם הקדוש ברוך הוא לא נותן לי סייעתא דשמיא, והוא רחום מכפר עוון. לכן, העבודה של הצדיקים זה כן לעשות דברים. כן להיות בתוך המציאות, ובתוך זה להכיר כל הזמן, להכיר את הבחינה הזאת, שזה יקרה להכיר, באמת אני לא עושה. זה נדמה שאני עושה, אבל אני לא עושה פה שום דבר. זה הכל רק מה שהקדוש ברוך הוא עוזר לי. ככל שהצדיק זוכה יותר להשיג את זה, כך זה נקרא שהוא זוכה להשיג יותר בשלמות את מדרגת היחידה. כי מדרגת היחידה זה ההשגה איך כל המציאות שלנו, אם זה המחשבות שלנו, הרגשות שלנו, הכוחות שלנו, החוכמה שלנו, העצות, כל דבר ודבר, זה הכל סייעתא דשמיא של הקדוש ברוך הוא. זה מדרגת היחידה. זה הפירוש, מה שכתוב במדרש. שיש צדיקים מגיעים לשמיים, הם אומרים, לא מגיע לי שום שכר. אני יודע שלא מגיע לי. למה לא מגיע לי? כי אני יודע שכל מה שעשיתי, זה היה סייעתא דשמיא. אז לא מגיע לי שום דבר. הקדוש ברוך הוא אומר לכאלה צדיקים, אתם צודקים, באמת לא מגיע לכם שום דבר. לכם יש לכן בשבילכם יש לי אוצר מתנת חינם. לכן מי שמקבל מאוצר מתנת חינם, זה הצדיקים שזוכים להשיג את מדרגת הביטול, שזה נקרא מדרגת היחידה. לכן זה גבוה באמת יותר מכל העבודות. מדוע? כי אחרי כל מה שהם עושים בימי חייהם, הם זוכים להשיג את המדרגה הזאת ואת ההשגה הזאת. עוד אומר הזוהר הקדוש, והאוצר הזה שנקרא אוצר מתנת חינם, בעולמות הרוחניים הוא נקרא מדרגת הכתר. היא מדרגה מופלאה מאוד, שככל שאדם זוכה להשיג את העין, עין זה להשיג, שכל מה שיש לו זה רק סייעתא דשמיא, הוא זוכה גם בעולם הזה להיות מונהג על ידי הנהגה יותר ויותר גבוהה, עד שזה מגיע למדרגת הכתר, ומדרגת הכתר נקראת פלא עליון. פלא עליון היא לא מובנת, אנחנו לא משיגים אותה, לא מבינים אותה, אבל מהבחינה הזאת, למעשה אין חוקים מהבחינה הזאת. נסביר. אמרנו קודם, שאלנו שאלה על משה רבנו. משה רבנו, איך אתה מתפלל כל כך הרבה תפילות להיכנס לארץ ישראל, ואתה יודע שזה לא לטובה? מה משה רבנו אומר? אני לא מבקש בסדר הרגיל להיכנס לארץ ישראל, אלא והתחנן, אני מבקש בסוד מתנת חינם. מה זה בסוד מתנת חינם? סוד מתנת חינם אני מבקש מסוד הפלא העליון, מצד הכתר. בכתר הקדוש ברוך הוא יכול להפוך את הכל. אף על פי שבסדר הרגיל זה לא טוב שאני אכנס לארץ ישראל, אבל בסוד המתנת חינם, סוד האוצר מתנת חינם, בסוד הכתר העליון, הקדוש ברוך הוא יש לו כאלה פלאות, ניסים ונפלאות כאלה שהוא יכול לעשות, שאני אכנס לארץ ישראל וזה כן יהיה לטובה. לכן זה עומק הדבר שהמשה רבנו מבקש מהקדוש ברוך הוא והתחנן במתנת חינם, כמו שרשי אומר. ביקשתי, אני גם ידעתי, משה רבנו אומר, אני גם ידעתי שזה לא לטובה שאני אכנס, אבל ביקשתי לפעול פעולה מעל הטבע, מעל כל ההנהגות, שתמשיך הנהגה של פלא עליון, שאני כן יוכל להיכנס לארץ.
אומר, אומר על זה רבנו, על זה רבנו מוסיף עוד דבר. עכשיו הוא מגלה לנו סוד מאוד גדול. הוא אומר, ברגע שאדם, כל אדם, כולל את מי הצדיק הגדול ביותר, עד האדם הפשוט ביותר, שאדם נופל ממדרגתו. אדם נופל ממדרגתו, ועכשיו הוא נהיה איש פשוט. מה זה איש פשוט? נלקח ממנו הכל השכל, כל הדעת, כל האור לוקח ממנו. אבל בהמשך רבנו אומר, ובאמת, לא רק שנלקח ממנו השכל והדעת, כי לפעמים שנלקח הכל מהאדם, אז האדם לא רק נופל להיות איש פשוט, אלא נופל מתחת להיות איש פשוט. נופל גם לשול תחתיות, נופל לכל מיני מקומות לא טובים. ברגע שנלקח מאיתנו האור הרוחני, האדם בסכנה. אז יש מצב שאדם לא ייפול יותר מדי, אבל הוא יהיה איש פשוט. אבל יש מצב שאדם ממש נופל לתוך השול תחתיות. אומר רבנו, אומר, ומה מחיה את האדם בזמן הזה, שהוא נופל מכל, יורד ונופל מכל המדרגות הרוחניות שלו? אומר רבנו, ודע שבזמן הזה, מה שמקיים אותו, זה אוצר מתנת חינם. זאת אומרת, דבר פלאי. דווקא בשעה שאדם נמצא בירידה רוחנית כל כך גדולה, דווקא שנמצא בירידה רוחנית כל כך גדולה, אז מקיים אותו בעצם מדרגה רוחנית יותר ויותר גבוהה. רק מה? מסביר רבנו, היא נעלמת. זאת אומרת, כרגע, אדם, עכשיו אדם נמצא באיזו ירידה רוחנית, ובוודאי שאנחנו לא בוחרים לרדת ירידה רוחנית, אבל זה קורה. או זה מצב אחד, או מה שקורה, שהאדם, לפני שהוא התעורר בתשובה ובאמונה, הוא בכלל לא ידע כלום. הלך, נסע לעשות השגים במנהטן, בכל מיני מקומות, לכל מיני מסיבות בעולם. באותו רגע, שואל רבנו, מה מחיה אותו ומקיים אותו באותו רגע? אומר רבנו פה דבר פילי. באותו זמן שאדם לא קשור ומחובר עם התורה או עם האמונה, באותו זמן מה שמקיים אותו ומחיה אותו, אוצר מתנת חינם. ומה זה אוצר מתנת חינם? הכתר העליון. וככל שאדם יותר בהסתרה, יותר בירידה רוחנית, אומר רבנו, באמת באמת מדרגה רוחנית יותר עליונה מקיימת אותו. זה פלא, זה ממש עולם הפוך ראינו. בעולם הזה נראה שעכשיו האדם נמצא לא בשול תחתיות, אלא בדור שלנו עשו חפירות, יש כאלה מגדחות מיוחדים שחופרים מתחת לשול תחתיות, יוצרים שם עוד עולמות, עוד לא, אף פעם לא ידעו את זה, אבותינו לא ידעו שיש כאלה עולמות, אבל המציאו טכנולוגיה חדשה, מגדחים כאלה שקודחים מתחת לשול תחתיות, לירידות הרוחניות הכי גדולות. אומר רבנו, ככל שאדם יותר יורד, הוא באמת מתרחק מהקדוש ברוך הוא, ובאמת, בסוד, בפנימיות של הדבר, באותו רגע מקיים אותו, אוצר מתנת חינם סוד הכתר העליון, שזה בנקרא בראשית מאמר סתום. מדרגה רוחנית מאוד מאוד עליונה מקיימת אותו דווקא שהוא נפל למטה. אבל כל זה זה טוב ויפה, אבל האדם הזה לא יודע את זה באותו רגע. עכשיו האדם נמצא באיזשהו מקום, הוא יודע שעכשיו, תארו לכם שניכנס לאיזה משרד ממשלתי, ונגיד לשרים, נעשה איזה שם אספה, ונגיד לשרים ולכל מי שיושב שם, אתם יודעים מה מחיה אתכם ומקיים אתכם פה? הכתר העליון, בראשית מאמר סתום. הם יגידו, ידם משתבש, הם ישר יזמינו פסיכיאטר, להגיד להם כזה דבר. או שלהבדיל, ניכנס לאיזה מסיבה, לאיזה פאב, ונסביר להם, אתם אל תדאגו, הכתר העליון מחיה אתכם. אז הם זה, אז הם יגידו, יש פה כדורים, תיקח איזה כדור, אתה השתבשת לגמרי. מה זה הדברים האלה? אז שואל רבנו, אז מה זה מועיל למי שנמצא במקומות האלה, מה זה מועיל שמחיה אותו ומקיים אותו המדרגה הרוחנית המאוד גבוהה? אומר רבנו דבר נורא מאוד. אומר, האדם, מי שירד לשם, לא יכול לדעת מזה, ולא יכול להתחבר ולהתקשר עם המקום הזה. מה הקדוש ברוך הוא עושה? הקדוש ברוך הוא לוקח צדיקים מאוד גדולים, לצדיקים יחידים, צדיק מאוד מאוד גדול, ואחרי שהצדיק הגיע למדרגות ולהשגות עצומות מאוד, הקדוש ברוך הוא בעצמו מוריד את הצדיק לכל המקומות האלה. לא חיה בפועל, בגוף, אלא בנפש, בתוך הפנימיות שלו, הוא לקח לו את כל ההערה הרוחנית, את כל עשיית הדשמיה שהייתה לו, ומוריד אותו עד למקומות הנמוכים האלה, והצדיק פתאום קם בבוקר, והוא מרגיש, כל מה שאני יכול עכשיו לדבר, אל תדברו איתי שוב על שום דבר. מה שאני יכול לדבר איתכם, אני רק יכול לדבר איתכם עכשיו על מסחר בסוסים, בפרות, אז היה בתקופה של הצדיקים, של הבעל שם טוב, של רבנו. אז אני יכול לדבר איתכם לכל היותר על ענייני העולם הזה. נלקח ממני, הכל נלקח ממני. אין לי שום השגה, אין לי שום רוחניות. אבל, מכיוון שהצדיק היה במדרגה רוחנית מאוד גבוהה, הוא יורד להסתרות מאוד גדולות.
יורד בירידות מאוד גדולות, אבל להחזיק את עצמו באמונה, לדעת, מעת השם יצא הדבר, ואני לא מבין את זה, אני לא מבין למה אני עובר את זה, אבל אני מבין שמעת השם יצא הדבר והכל לטובה, זה הצדיק כן יכול להחזיק את עצמו, אבל זה הנקודה היחידה שיכול להחזיק את עצמו. ואז אומר רבנו, ומה הוא פועל בירידה הזאת? אומר רבנו, את כל מי שנפל, לכל, לא הצדיקים, אלא כלל עם ישראל, שירדו בירידות רוחניות מאוד מאוד גדולות, והירידה שלו הוא מגלה להם שהקדוש ברוך הוא נמצא איתם בכל המקומות האלה. וככל שהצדיק יותר גדול, ככה הוא יותר יורד, וככל שהוא יותר יורד, הוא יכול לגלות יותר, ליותר ויותר נשמות. רבנו קורא לכל המהלך הרוחני הזה, הדרך לארץ ישראל. מדוע רבנו קורא לזה הדרך לארץ ישראל? לכאורה זה לא ברור. משה רבנו ביקש להיכנס לארץ ישראל. הוא ביקש להיכנס לארץ ישראל כדי לעשות את הפעולה הרוחנית הזאת. ולכן הוא אמר לקדוש ברוך הוא, תיקח ממני את כל המדרגות הרוחניות שלי. הקדוש ברוך הוא אמר לו, ביקשת טוב, תראה, אבל להיכנס לא תיכנס. רבנו מספר, עכשיו את הסיפור שלו שהוא נסע לארץ ישראל. בשעה שהוא נסע לארץ ישראל, רבנו הרוי בכוונה, בגלל שרבנו ידע את התורה הזאת, הוא לא חיכה שהקדוש ברוך הוא יוריד אותו למדרגה רוחנית נמוכה, אלא רבנו היה אחד מהצדיקים היחידים שהוריד מעליו את כל המדרגות הרוחניות. הוא, דבר ראשון, שהוא הגיע בדרך לארץ ישראל, זה היה באיסטנבול. אז רבנו קודם כל החליף את הבגדים, לבש בגדים של שבאבניק. הוא החליט להיות, רבנו אמר, אז הוא היה גר בברסלב, בברסלב אני אדמור, באיסטנבול אני שבאבניק. פיצול אישיות, כל מקום ומקום, לפי המקום שלו. ואף אחד, והיה משמש, היה גבאי שהיה עם רבנו, שבנסיעה הזאת, יקראו לו רבי שמעון. אז הגבאי היה רבי שמעון, לא הבין מה רבנו עושה, רק הוא ידע שהוא צדיק, אז הוא שתק. רבנו לבש בגדים של שבאבניק, ולא זה. דבר, אחר כך הוא סיפר רבנו, שהוא התפלל לקדוש ברוך הוא, אמר לקדוש ברוך הוא, תיקח ממני את כל ההשגות שלי, קח ממני את כל המדרגות הרוחניות שלי. ולא רק זה, עוד הוסיף שהתחיל לעשות שטויות. היה מתגרה באנשים, היה יוצא לרחובות, משחק בכדור, זורק אבנים, ממש היה, הפך להיות ממש כמו... כמו איזה פרחח באיסטנבול. באמת היו אנשים שרצו להרביץ לרבנו, והתרכזו עליו, הקפידו עליו, מאוד על הדבר הזה. זרק את הכל, את הכל, זרק את הכל. מה רבנו פעל בזה? למה הוא עשה את הדבר הזה? מדוע רבנו עשה את הדבר הזה? כל זה היה בדרך לארץ ישראל. יש כמה וכמה נקודות, אבל רבנו קודם כל אמר, אני יודע שכל עוד אני ברוחניות גבוהה, דבר ראשון, אני לא יכול להתקשר עם כל נשמות ישראל. יש יהודים שהם באמת שבאבניקים, באמת מסתובבים ברחובות. עוד מעט הולכים לעשות כל מיני דברים. אני רוצה להתקשר ולהתחבר איתם, כדי להתקשר ולהתחבר איתם, אני חייב שהקדוש ברוך הוא באמת יוריד אותי למקום הזה. אם הוא לא יוריד אותי למקום הזה, לא יהיה לי חיבור נפשי ורוחני עם כל הנשמות האלה. קצת להבין, לקרב את הדברים האלה אלינו ללב, בואו נסתכל אנחנו על עצמנו. אנחנו הרבה פעמים פוגשים הרבה אנשים. עם איזה אנשים אנחנו מוצאים שפה משותפת? בדרך כלל, אם בן אדם, אנחנו פוגשים בן אדם שפחות או יותר עובר דברים דומים וקרובים למה שאנחנו עוברים, או יש לו איזה מציאות חיים שהיא משותפת עם דברים שלנו, אנחנו מוצאים איתו שיחה. אבל אם זה בן אדם שבכלל אין לו מה שהוא עובר בחיים לא קשור אלינו בכלל, אז אנחנו בכלל לא מוצאים איתו שפה משותפת. מדוע? מסביר רבנו, שהאדם עובר חוויה מסוימת, כל מי שיעבור מעין החוויה הזאת, הוא ירגיש איתו קשר והתחברות נפשית. אם אדם עבר איזה סוג של משבר מסוים, כל מי שעבר את המשבר הזה, הוא כבר יש לו שיחה משותפת איתו. אם לא, אין לו שיחה משותפת. אנשים שעברו משברים מאוד קשים, אז הם מרגישים שמי שלא עבר את זה, הם לא יכולים לדבר איתם. מה, אתה מבין מה שבכלל אני מדבר? אני בא לשתף אותך במשהו. אז הם מרגישים, הוא בכלל לא מבין על מה אני... על מה אני מדבר? מדוע? כי הוא לא עבר את הדבר הזה. אז שאדם, שני אנשים עוברים את אותו חוויה, אותו סוג מסוים של מהלך בחיים, הם יכולים להתחבר נפשית, הם יכולים לאהוב אחד את השני, להבין אחד את השני, הם יכולים להיות חברים טובים. בגלל שהם עברו דברים דומים, אז הם מבינים אחד את השני. אומר פה רבן אומר דבר נורא מאוד. הצדיק, הוא נמצא במדרגות עליונות, במדרגות רוחניות מאוד מאוד גבוהות. במדרגות הרוחניות הגבוהות האלה, הוא לא יכול להבין מישהו שמסתובב ברחובות.
מישהו שעכשיו, הראש שלו עכשיו זה להרוויח כסף, להסתכל על כל מיני דברים שזזים ברחובות. אז אם אדם נמצא במקום הזה, צדיק שנמצא במגדל שן, הוא לא יכול להבין את הנשמות האלה. אז בדרך כלל, רוב הצדיקים אומרים, בסדר, אז אני אתפלל על עם ישראל. נכון, אני לא יכול להבין אותם, אני אתפלל על עם ישראל. אבל הצדיק האמת שעוסק בתיקון נשמות ישראל, רוצה לעורר, להתחבר עם כל יהודי. אומר רבנו, איך הוא יתחבר עם כל יהודי? באיזה אופן הוא יכול להתחבר עם כל יהודי? וזה הסוד של הדרך לארץ ישראל, זה כל התורה הזאת. שהצדיק בעצמו חייב לרדת אל המקום של, של, אותו, של כל אחד, ולא כאילו לרדת למקום. זה לא שהוא ילבש את הבגדים אחרים, יהיה במדרגות רוחניות מאוד גבוהות, רק יתנאה כאילו הוא בן אדם פשוט. זה לא מועיל, כי הוא לא באמת משתתף וחווה ומרגיש את המציאות הזאת. אומר רבנו, כדי להרגיש כל יהודי, אני חייב לעבור בנפש שלי, באמת את החוויה של כל יהודי. ואז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תיקח ממני את הכל, קח ממני את כל המדרגות הרוחניות, קח ממני את כל ההשגות שלי, את כל הקדושה שלי, תיקח אותי. מה אתה רוצה? הקדוש ברוך הוא שואל את הצדיק, אתה צדיק, מה שאתה רוצה, רצון יואב יעשה. מה אתה רוצה שאני אעשה? הצדיק אומר לו, תעשה אותי שבבניק. תיקח ממני את הכל, תהפוך אותי להיות באמת פה באיסטנבול. אומר דבר נורא מאוד מה שרבנו אומר. ובזה רק על ידי שהצדיק מוכן לקבל על עצמו את הדבר הזה, רק על ידי זה עכשיו הצדיק יכול להתחבר ולהתקשר עם כל יהודי, ואומר רבנו, ועל ידי ההתחברות וההתקשרות הזאת הוא יכול לעלות את כל נשמות ישראל. הוא יכול לעלות את כולם יחד איתו. אבל אם הוא לא יעבור את זה, הוא לא יכול לעלות. אם נגיד זה בלשון משל, יש 100 קומות לרדת, אז אם הוא יורד עד קומה חמישית ומשם הוא עולה, הוא יכול להעלות את כל מי שנמצא עד קומה 50. אבל מה נעשה עם מי שנמצא יותר נמוך? אז צדיק לא מוכן לוותר על אף יהודי. לא מוכן לוותר שיהודי יישאר במקום שבו הוא נמצא. לכן, אז אומר רבנו, לכן הצדיק זורק, מבקש מהקדוש ברוך הוא, תיקח ממני את כל המדרגות שלי. תעשה אותי איש פשוט ופחות מאיש פשוט. ועל ידי זה הוא יכול אחר כך להחיות את כולם. אז זה היה הסוד. זו הסיבה הראשונה, שרבנו כשהגיע לאיסטנבול, אז הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא, תיקח ממני את כל המדרגות שלי. כל המדרגות שלי, תעשה אותי פשוט שבפשוטים, אדם הכי, בלי שום דעת, מסתובב ברחובות, זורק אבנים, שחק בכדור, אדמור גדול. ומי שהיה רואה אותה, אמר זה שיבוש הכי גדול. אז כי אי אפשר להבין את דרכי הצדיק. אבל רבנו אומר, אבל באמת, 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 יש עוד סיבה. יש עוד סיבה, מדוע הצדיק יורד את כל הבחינה הזאת? מדוע? אומר שקודם אמרנו, בשעה שצדיקים גדולים נכנסים לארץ ישראל, הם פועלים פעולה רוחנית כל כך גדולה, שיכולה להאיר הערה מאוד גדולה. הסמך מהם, או משתתח לאורך ולרוחב, לא לתת לצדיקים האלה להיכנס לארץ. זה הסיבה שהיו צדיקים גדולים מאוד שהיו בדרך לארץ ישראל ולא יכלו להיכנס. ביניהם היה בעל שם טוב, הגאון מבילנה, שהיו צדיקים נוראים מאוד ולא יכלו להיכנס לארץ. רבנו אמר, צדיק גדול, הסמך מהם מכיר אותו. הוא יודע, אז הוא לא נותן לו להיכנס. אבל אם אני באמת יורד מכל המדרגות הרוחניות שלי, אז הוא אומר, גם הסמך מהם לא מכיר בו שהוא צדיק גדול. באותו רגע הוא מבלבל גם את היצר הרע. היצר הרע רואה עד מקום מסוים. הוא יכול לראות אם יש צדיק, מדרגות רוחניות, הוא רואה את זה. אבל ברגע שהצדיק מוותר על כל המדרגות הרוחניות, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תיקח ממני את זה באמת, אמרנו סיבה ראשונה בשביל להשתתף עם כל נשמות ישראל. סיבה שנייה, אומר רבנו, כדי שהיצר רע, סמך מהם לא יכיר בו, לא ידע. כי הסמך מהם רואה עכשיו, מה אני רואה? טוב, הוא היה כנראה צדיק. יש לו קטלוג עם כל יהודי ויהודי, בדיוק מה עושה, איפה הוא נמצא. הוא אומר, כן, רבי נחמן מברסלב, עד חודש ניסן בתף קוף נון ח', זה היה אז שהוא נסע, הוא היה, כן, הוא היה צדיק. עכשיו אני מסתכל עליו, הוא כל פעם בוחן איפה בדיוק היהודי נמצא, הוא אומר, תשמע, הוא ירד מכל המדרגות שלו, הוא כבר לא צדיק. ולא רק זה, הוא בודק, הוא מסתכל, אני רואה אותו שבבניק באיסטנבול, משחק פה עם כדור, זורק אבנים, הוא אומר, היצר הרע, שבאבניק באיסטנבול, שיכנס לארץ, מה אכפת לי? לי אין בעיה עם שבאבניקים. להכניס עכשיו איזה פרחח מאיסטנבול לארץ ישראל, אין לי שום בעיה. אומר רבנו, שהצדיק יורד, הוא אמר על עצמו, ירדתי מכל מדרגותיי, כדי שהוא ייתן לי להיכנס לארץ.
וברגע, ורבנו הדגיש ואמר, אני לא עשיתי את עצמי שירדתי מהמדרגות שלי, אלא אני באמת ירדתי מהכל. אחר כך הוא אמר שהיה לו קשה כבר לצאת מההרגלים של איסטנבול, או התרגל להרגלים של איסטנבול, הרבנו בעצמם אמר, היה לי קשה אחר כך לצאת מכל ההרגלים האלה. ברגע, לכן הוא הגיע לארץ ישראל כפשוט שבפשוטים, אבל ברגע, וזה סוד מאוד גדול, ברגע שהוא נחת בארץ ישראל, והלך דלת אמות, באדמת חיפה זה היה, הלך דלת אמות, אומר רבנו, מה קרה באותו רגע? הרי באמת הוא כן צדיק גדול. עם כל זה שלקח ממנו הכל, הרי במהות, בוודאי שהוא כן צדיק גדול. אומר רבנו, ובאותו רגע הוא קיבל שפע רוחני כל כך גדול, את כל הסודות של האוצר מתנת חינם, של מדרגת היחידה ושל הכתר העליון, ובשפע הגדול הזה, רבנו גילה עכשיו את כל התורה של הגאולה. לכן רבנו אמר, כשהוא חזר, אחרי הנסיעה, כשהוא חזר, הוא אמר, כל התורות שגיליתי לכם עד עכשיו, הכל זה פסולת. מעכשיו זה תורות חדשות לגמרי. סיפורי מעשיות, הכל התחיל אחרי שרבנו היה בארץ. אחרי כל הגילויים האלה, שרבנו גילה את כל הגילויים האלה, ועשה את כל העבודה הזאת, אז אמרנו שתי דברים, רבנו פעל בזה. דבר ראשון, ההתחברות וההתקשרות עם כל יהודי. עכשיו, אין יהודי שהצדיק לא מבין אותו. ובאמת, רבי נתן כותב שרבנו לא השיג, לא התקשר רק עם הנשמות של הדור שלו, אלא הוא הסכים לקבל על עצמו הסתרה כל כך גדולה, שהוא התחבר והתקשר לא רק עם הנשמות של הדור שלו, אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, ועל התורה הזאת, עם כל הנשמות שירדו לכל המקומות עד ביאת משיח צדקנו. עם כל הנשמות האלה כולם רבנו כבר התחבר והתקשר איתם. זה נקודה אחת. ונקודה שנייה גם, בכניסה שלו לארץ, הוא גילה למעשה את מה שמשה רבנו רצה לפעול, לגלות תורה עתיקה סתימה, שזה סוד הגאולה. רבנו אז גם התקשר וגם גילה את התורה הזאת. אחרי כל זה, זה נקרא, אז הוא גילה את התורה של בראשית מאמר סתום. ואז אמרנו קודם, יהודי יורד, ורבנו ראה את כל הירידה של הדורות שלנו, וראה אנחנו הולכים, מה הולך לעבור עלינו. ורבנו גילה לנו, תדע לך, שאף על פי שאתה עכשיו נמצא, נראה לך שאתה בהסתרה הכי גדולה שבעולם, תדע לך, במקום שבו אתה נמצא, הכתר העליון נמצא, האוצר מתנת חינם. אבל איך אנחנו נגלה את זה? בכל הנסיעה שהוא נסע לארץ ישראל, בכל הירידה שהוא ירד, על ידי זה הוא קיבל את הכוח ופתח צינורות ויכולת להשפיע לכל נשמות ישראל עד ביאת משיח צדקנו. להגלות להם את הקדוש ברוך הוא בכל מקום שהם יהיו, לגלות להם את האמונה. וברגע שמתגלית האמונה, ברגע שמתגלית האמונה לאדם, במקומות האלה, מיד מתגלה לו מבחינת הכתר העליון. לכן היום, בן אדם, אתמול לכל, היה באיזה עסקת סמים באיזשהו מקום, או היה פוליטיקאי שזה יותר גרוע, זה ירידה יותר גדולה. ברגע שהוא מתעורר בתשובה, באותו רגע שהוא מתעורר בתשובה, פתאום הוא מדבר כבר על מדרגות רוחניות כל כך גבוהות. אז יש כאלה שלא יודעים את זה. הם לא מבינים, אתה מדבר, איך אתה מדבר על כאלה דברים? בוא תלמד בכלל ללכות שבת. נכון, באמת צריך ללמוד ללכות שבת, זה נכון. אבל לא מבינים איך אתה מדבר על זה. ובאמת אף אחד לא הבין את זה. עד שרבנו גילה את התורות האלה, ורבנו גילה, כי הנשמות שנפלו למקומות האלה, הם חיים, השורש שלהם זה מצד הכתר העליון. לכן באותו רגע שהתגלה להם האור של האמונה ושל התשובה, מיד הם מקבלים מהמקום הכי גבוה. ומה מתגלה שם? אז קודם כל מתגלה שם כאלה דיבורים של אמונה, כזה התחזקות של אמונה שלא מבינים. אמר לי את זה לפני כמה זמן, פגשתי איזה חסיד בירושלים, אמר לי, תשמע, רק הבא לי תשובה היום מחזקים אותי, אף אחד לא יכול לחזק אותי. אז זה בחינה אחת, אבל רבנו שהוא כותב על זה, על הנקודה הזאת, אז רבנו אומר, ועל כן מוכח הצדיק הגדול לרד וליפול לתוך פשיטות, ולהיות איש פשוט ממש. כי על ידי זה הוא מחיה את כל הפשוטים. הכוונה את כל עם ישראל הוא מחיה את זה. יהיה מי שיהיה, רבנו אומר, ולא רק את עם ישראל, רבנו מחדש פה, ואפילו אומות העולם, אפילו את הגויים הוא מחיה בירידה שלו, כי הוא מחיה את עצמו מבחינת התורה הנעלמת. שזה נקרא בראשית מאמר סתום, שזה סוד הכתר, זה סוד אוצר מתנת חינם, כי בזמן שהוא יורד, הוא מתחבר באמת עם מקום כזה גבוה, שהוא יכול עכשיו, אז בנו אומר, ועל כן מקבלים חיות כל הפשוטים, כל העולמות, כל הנשמות מקבלים ממנו.
ועל כן משה רבנו עליו השלום, כשביקש לבוא לארץ ישראל, ביקש במתנת חינם. כי משה רבנו ידע, אני יכול להיכנס לארץ ישראל רק בהתחברות והתקשרות עם סוד הכתר. כי אם אני לא מתחבר עם שם, אני אעשה קלקול בזה. משה רבנו ידע את זה. לכן זה הסוד, שהוא ביקש מהקדוש ברוך הוא, תחבר אותי עם הפלא העליון, שזה וההתחנן, יסוד הפלא העליון, משם אני יכול להיכנס. ועל כן ביקש משה לבוא לארץ ישראל על ידי בחינה הזאת. על ידי הבחינה הזאת. ואז מסביר משך, רבנו ממשיך ומסביר שהתורה, שבזמן הזה, התורה שמסתתרת ונעלמת בזמן הזה, היא תורה מאוד מאוד גבוהה, זה נקרא התורה של עשרה מאמרות. מה הכוונה? מה זה התורה של עשרה מאמרות? היום יש לנו תורה של עשרת הדיברות. שהקדוש ברוך הוא התגלה בהר סיני לעם ישראל, מה התגלה, מה עם ישראל שמע? את עשרת הדיברות. אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. כל התורה זה בעצם התורה שיוצאת ונובעת מתוך השורש של עשרת הדיברות שהיו בהר סיני. אומר רבנו, אז בהר סיני התגלתה התורה של עשרת הדיברות. אבל מבריאת העולם עד הר סיני, זה היה 26 דורות. איזה תורה קיימה את העולם מבריאת העולם עד מתן תורה? אומר רבנו, לא היה תורה של עשרת הדיברות, אלא היה תורה של עשרה מאמרות שבהם נברא העולם. כתוב בפרקי אבות, בעשרה מאמרות ברא הקדוש ברוך הוא את העולם. מה הכוונה עשרה מאמרות? ויאמר אלוקים יהי אור, ויאמר אלוקים יהי רקיע בתוך המים. כל דיבור של הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. אומר רבנו, יש תורה שהיא התורה של עשרה מאמרות. היא תורה, היום היא נעלמת. מדוע? כי יותר גבורה מהתורה של עשרת הדיברות. אף אחד לא משיג את זה. אומר רבנו, בשעה שהצדיק יורד בירידה, שמה התורה של עשרת הדיברות נעלמת ממנו. ואז מתגלית לו התורה של עשרה מאמרות. שזה בעצם הסוד של הכתר העליון, האוצר מתנת חינם. ואז הוא מגיע להשגה. מה ההשגה? זה ההשגה. קודם אמרנו שבתורה הזאת הצדיק משיג שהכל זה בעצם מה שהקדוש ברוך הוא עושה. מדוע? איך העולם נברא? מישהו עזר לקדוש ברוך הוא לברוא את העולם? לפני שהעולם נברא. מי היה זה שעזר לקדוש ברוך הוא לברוא את העולם? ויאמר אלוקים, יהי אור, ויהי אור. ויאמר אלוקים, יהי רקיע בתוך המים, ויהי רקיע בתוך המים. אף אחד לא עזר לקדוש ברוך הוא. אז היה, אין עוד מלבדו. בתורה של עשרה מאמרות, זה ההשגה שכל הבריאה כולה, זה ויאמר השם, גם עכשיו. רק עכשיו זה מסתתר מתחת איזשהו מסך. והצדיק משיג את התורה של עשרה מאמרות. לכן, בתורה הזאת יש כלל גדול מאוד. זה לא משנה לנו. מה, זה לא משנה בנו. לא אנחנו קובעים, אלא הקדוש ברוך הוא קובע. מה רש"י הראשון של התורה? מה רש"י אומר, שרש"י מתחיל את התורה, לפרש את התורה, מה אומר? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. שואל שם רש"י שאלה מאוד עמוקה. אז זו שאלה של חז"ל. אומר, מדוע הקדוש ברוך הוא, המדרש שואל, רבי יצחק שואל, מדוע הקדוש ברוך הוא פתח את התורה בבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ? היה צריך להתחיל להגיד לנו את המצוות. התורה זה ללמד אותנו מצוות. מה זה משנה כל הסיפורים שהיו עד המצוות? שאלה שהמדרש שואל רבי יצחק. אמר רבי יצחק, ללמד אותנו, שאם יבואו ויגידו לנו על ארץ ישראל, ליסטים אתם שלקחתם את הארץ, נאמר להם, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, הוא ברא את הכל, הכל שלו, הוא נתן את זה לגויים, והוא לקח את זה מהגויים ונתן לנו. אז מה, אתם שואלים אותנו איזה רשות או איזה בעלות יש לנו על ארץ ישראל? אין לנו בעלות. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את זה. זו התשובה. כל התשובה, רבנו אומר פה נקודה מאוד עמוקה. לא סתם רש"י פותח את התורה בפירוש הזה. ברצונה נתנה להם, ברצונה לקחה מהם, ברצונו נתן לנו את זה. שהרצון של הקדוש ברוך הוא, זה הדבר היחידי שקובע בבריאה, ואין עוד מלבדו. וכל מה שקורה לכל יהודי, מבריאת העולם ועד הגאולה וגם אחר כך, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. אין פה בכלל שום דבר של לטעון. כי זה מדוע? כי התורה בראשית ברא אלוקים את השמיים והארץ, זה התורה הנעלמת של העשרה מאמרות. זה התורה של מדרגת היחידה, שהאדם יודע שהכל זה הקדוש ברוך הוא עשה. אז מה יש לי להגיד? אתה שואל אותי למה אנחנו לוקחים את ארץ ישראל? אנחנו לא לוקחים את ארץ ישראל. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את ארץ ישראל. אין פה שאלה. זה הבעיה, זה שלחנו, ביקשתי מישהו שישלח מכתב לנתניהו ולשר החוץ. כי כל הבעיה שהם באים ומסבירים לגויים למה יש לנו זכות לגור בחלק מארץ ישראל. לא כל ארץ ישראל חס ושלום. לא ניקח את האדמה של הערבים וכן הלאה. אז באים שר החוץ
ואין נתניהו ונועמים באום, יש לנו זכויות ותתחשבו בנו, ואתה רואה שהגויים בכלל לא מסתכלים, לא מקבלים שום דבר. אפילו אולי לכל היותר במקרה הטוב הם קצת נימוסים באותו רגע, אחרי זה מצידם, עד רבה, רק שיהרגו אתכם ו... מה הבעיה? הבעיה שבאים להסביר מה, מדוע יש לנו רשות על ארץ ישראל, ולא מזכירים את רש"י הראשון של התורה. שר החוץ צריך לבוא לאומות המאוחדות ולהגיד, אתם יודעים למה אנחנו גרים בארץ ישראל? כי הקדוש ברוך הוא נתן לנו את ארץ ישראל. זהו, אין תשובה מעבר לזה. אין שאלה יותר מזה ואין תשובה מזה. זה מה שהקדוש ברוך הוא רצה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את ארץ ישראל. אם היינו חזקים בנקודה הזאת, שזה נקרא, זה מה שרבנו אומר, זה התורה של העשרה מאמרות. אותו רגע לא היה אף אדם בעולם יכול לטעון כנגדנו. בגלל שאנחנו לא מאמינים בזה מספיק, אז אכן האומות העולם טוענים כנגדנו. צריך לדעת, כל המלחמות שהם עושים כנגדנו, זה רק בגלל שאנחנו לא מאמינים מספיק בתורה, בבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אם אנחנו מאמינים בזה, אין פה שום קושיה, אין פה שום שאלה. כל זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. אז זה פה מה שרבנו מסביר, שהכניסה לארץ ישראל, וזה הסיבה שהצדיק צריך לרדת, כל ירידות כאלה, זה מכל הבחינות האלה, מה שדיברנו עד עכשיו. אבל תוך כדי דיבור, אחרי שרבנו אמר את כל הדבר הזה, התורה של עשרה מאמרות, התורה נעלמת, מדרגת היחידה, אוצר מתנת חינם, כל זה, רבנו אומר, והכלל כי אסור לייאש עצמו. כי אפילו מישהו יש פשוט, ומי שאפילו ירד מלהיות יש פשוט, עם כל זה, אפילו במדרגה התחתונה לגמרי. מה זה התחתונה לגמרי? אלף קומות מתחת לשול תחתיות. אפילו, רבנו אומר, אפילו אם הוא בשול תחתיות, אף על פי כן אסור להתייאש. ויקיים מבטן שאול שבעתי, ויחזיק עצמו במה שיוכל. לכאורה, עכשיו רבנו גילה לנו כזאת תורה גבוהה, התורה של הנעלמת ועל הצדיק שיורד, ותוך כדי התורה הזו, תוך כדי דיבור, רבנו אומר, והכלל שאין שום יוש בעולם כלל. ובדרך אגב, הדיבור של רבנו אין שום יוש בעולם כלל, זה נאמר שהוא אמר את התורה הזאת. כל מה שכל הדורות אומרים את זה, זה מהזמן הזה של שהוא אמר את התורה הזאת. לכאורה, מה זה קשור עכשיו, שרבנו אמר את זה, מה זה קשור לכל מה שרבנו גילה לנו עד עכשיו? כל התורה שרבנו גילה לנו עד עכשיו. אומר רבנו פה נקודה מאוד עמוקה. שהצדיק זכה להיכנס לארץ ישראל ולעלות לאן שעלה, וגילה מה שגילה, אומר, זה הרבי נתן כותב על זה, עיקר מה שהוא גילה את הנקודה הזאת שאין שום יוש בעולם כלל. אז אם ישאלו אותנו, מה זה התורה של הגאולה, מה זה תורה עתיקה סתימה, לפי מה שאנחנו יכולים להשיג עכשיו, מה שאנחנו יכולים להשיג עכשיו, שאין שום יוש בעולם כלל. זה מה שאנחנו יכולים להשיג. וככל שנשיג, נבין את זה יותר, ונחיה את הנקודה הזאת בתוכנו, וכמה שאנחנו נבין את זה, אנחנו ממשיכים את האור של הגאולה. כל ההמשכה היום של האור של הגאולה, ודאי שזה על ידי תורה ומצוות מעשים טובים, אבל יותר מהכל זה שיהודי זוכה להתקיים ולהבין. עכשיו אתה נמצא בהסתרה הכי גדולה, אתה נמצא באיזשהו שול תחתיות, שאתה בכלל לא יודע איפה צד ימין ואיפה צד שמאל, ובאותו רגע אתה מקיים, אין שום ייאוש. מה הכוונה? הלכה למעשה, מה הכוונה? אתה אומר, אני עכשיו אבוד, אין לי שום כוחות, היצרה התגבר עליי, הסתיר, החריב לי את כל עולמי, לא יודע, רבתי עם אשתי, רבו איתי הילדים, הבעל הבית שלי זרק עליי אבנים, איבדתי את הכל, יש כאלה מצבים, מרגיש, אדם מרגיש, זהו, הכל נשבר, נהרס, התרסק לגמרי. אדם הגיע למצב הזה, ככה הוא מרגיש. עכשיו זה מצב באמת לא נעים, שעוברים את זה, זה מצב מאוד לא נעים. בתוך המצב הזה, אדם אומר, אבל אם כל מה שעובר עליי, אין שום יוש בעולם כלל. אומר רבנו פה דבר נורא. אותו רגע שאדם אומר את זה, הוא ממשיך את האור של הגאולה. כי מאיפה אתה יודע שאין שום יוש בעולם כלל? מי גילה לך את הנקודה הזאת שבמצב כזה לא להתייאש? מי גילה לך את הנקודה הזאת? אני אומר, רבי נחמן מברסלב. ומאיפה הוא יודע את זה? הוא יודע את זה, אומר רבנו, פה בתורה הזאת, מהדרך לארץ ישראל. מהנסיעה לארץ ישראל, מהדלת אמות שהוא עלה בארץ ישראל, אז התגלה לו כל התורה של הגאולה. אומר רבי נתן, מה התגלה לרבנו? הרבה דברים. מה אנחנו יכולים לדעת? שאין שום יוש בעולם כלל. זאת אומרת, לא משנה מה עובר עליך, ואיך הגעת לאן שהגעת. באותו רגע שאתה אומר, אין שום יוש בעולם כלל, באותו רגע פעלת פעולה רוחנית שיותר גדולה מכל המצוות ומכל התורה שבן אדם יכול לפעול. ובאמת זה צריך להבין, מדוע זה עד כדי כך?
מדוע רבנו אומר פה דבר נורא מאוד על הדבר הזה, בפרט מה שרבי נתן מעריך בלקוטי הלכות. ודרך אגב, זה היה בליל שבת שהוא אמר את התורה הזאת. רבי נתן כותב, זה מובא בשיחות הרן, בשיחה קופנון ג' בשיחות הרן, שם רבי נתן אומר שרבנו תפס את הזקן שלו ואמר את זה בכוח גדול, ואומר רבי נתן כותב, והרגשתי שרבנו אמר את זה לא רק לנו, אלא לכל הנשמות של כל הדורות עד ביד משיח צדקנו. הכניס את הדיבור הזה. ובאמת, מה עומק הדבר, כמה שאנחנו יכולים להבין את זה? אומר, מסביר רבי נתן, קודם מאוד עמוקה. עכשיו שאדם נמצא בהסתרה גדולה, הוא מרגיש שהכל נחרב סביבו. לפעמים מעבירים אותנו כאלה מצבים. פעם בחודש מעבירים אותנו כמה שעות להרגיש את התחושה הזאת, במקרה הטוב. ואדם מרגיש כזה מציאות שזהו, אין תקווה. לא מצד עצמי, אני מצד עצמי ברוך ומחפר אבון. מה שאשתי סוברת עליי, עוד יותר ברוך ומחפר אבון. הילדים שלי זורקים עליי אבנים. ועכשיו הבעל הבית רב איתי, כולם רבים איתי, ואני עכשיו נקרא בן אדם הכי הכי בעייתי שיש בעולם. באותו רגע שאדם יכול להגיד במצב הזה, אין שום יוש בעולם כלל, מצד מה אין שום יוש בעולם כלל? מה אתה מתכוון? אומר רבנו, מה הכוונה? שהקדוש ברוך הוא, אני מאמין, שאפילו שאני נמצא בכזה מקום, הקדוש ברוך הוא יושיע אותי. מסביר רבי נתן את העומק של הדברים. אין לך עבודה של אמונה יותר גדולה מהמה שבן אדם אומר באותו רגע, אני מאמין שהקדוש ברוך הוא יושיע אותי. זה אין שום יוש בעולם כלל. שאדם לא מתייאש מהרחמים של הקדוש ברוך הוא. אומר רבי נתן, ובאמת האמונה הזאת, היא עושה פעולה כל כך גבוהה, כי הרי כל מצוותיך, כתוב, כל מצוותיך אמונה. הכל זה בשביל האמונה. לכן שאדם יורד לכזה מקום, לבחינה כל כך נמוכה, ומשם הוא יכול להגיד, הוא יכול להגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא בסדר, וכל מי שסביבי לא בסדר, הכל לא בסדר, אבל אתה, עם כל זה שאני הכי לא בסדר בעולם, עם כל זה, אתה לא עוזב יהודי לעולם. ואני מאמין באמונה שלמה שאתה תושיע אותי מזה. אין, אומר רבי נתן, זה עומק הדבר של אין שום יוש בעולם כלל. אומר רבי נתן, אין מצוות אמונה יותר גבוהה מאשר להגיד את הדבר הזה. ובאותו רגע, מה קורה באותו רגע? אומר רבי נתן, ובאותו רגע אתה ממשיך את הרחמים של אוצר מתנת חינם. אתה ממשיך הרחמים על עצמך ועל כל מה שצריך מהמקום הכי, הכי גבוה, ולכן נפעל פעולה של גאולה באותו רגע שזה קורה. אחת הסיבות, אומר רבנו, אחת הסיבות שהדור שלנו ירד לאן שירד, ועובר עליו מה שעובר עליו, כי הקדוש ברוך הוא מצפה ורוצה מאיתנו את העבודה שלה שאין שום יוש בעולם כלל. זה לדעת, אפילו אם נראה לי הבעיות הכי גדולות בעולם, אני יודע שהקדוש ברוך הוא לא יעזוב אותי. באותו רגע שאדם אומר את זה, ואני אומר, לא רק שהוא לא יעזוב אותי, אלא גם יושיע אותי. וכשהוא יושיע אותי, אני אקבל פי אלף אלפים מכל דבר אחר, ומכל מדרגה אחרת, שיכול שאדם מתחבר בנקודה הזאת, אין מצווה של אמונה יותר גבוהה, ואין מצווה יותר גבוהה מזה, ובזה פועל האדם את כל הישועות של עם ישראל. זה הסוד של שעם ישראל היה על שפת הים. אז כתוב שהייתה עת צרה גדולה מאוד לעם ישראל. הים היה סוער, משני הצדדים חיות, המצרים רוטפים. והקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, מה תדבר אליי? מה תדבר אליי? אתה התפילות, כתוב בזוהר. אתה תתפלל אליי, זה לא יועיל שום דבר. הדין על עם ישראל כל כך קשה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, גם אם אתה תתפלל זה לא יעזור. אז מיד משה רבנו אמר, אז מה נעשה? דבר אל בני ישראל וישאו. דבר שיכנסו לתוך הים. מה יכנסו לים? אבל הים סוער, יתבעו בים. אז נחשון בן המין אדם נכנס. אומר הזוהר הקדוש, ואפשר לראות את זה בפירוש של אור החיים הקדוש על זה, אומר, אור החיים הקדוש והזוהר אומרים, שהקדוש ברוך אמר למשה רבנו, דבר איתם, אני הבאתי אותם עכשיו לתכלית החושך, תכלית ההסתרה, מצב של אין לאן ללכת. המצרים מאחורנית, החיות משני הצדדים, מדבר, מקדים הים, אין לאן לברוח. מה תגיד להם? דבר אל בני ישראל וישאו לתוך הים. נו, מה יעזור? אומר אור החיים הקדוש, אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, תגיד להם שהתחזקו בכזאת אמונה, איזה אמונה שהתחזקו? שאין שום יוש בעולם כלל. אנחנו נרסים לתוך הים, ואני לא רואה איך הים עכשיו, לא רואה שום מציאות, שזה כמו שאדם, אומר לי בן אדם, תכנס לתוך כלוב של עריות, ותתחזק באמונה. ככה זה היה הניסיון של נחשון בן עמינדב. נכנס לתוך הים, לתוך המציאות הזאת, אומר אור החיים הקדוש, ואמר הקדוש ברוך הוא למשה, תגיד למי שיכנס לים, שבשעה שהוא ירס לים, ידע,
הקדוש ברוך הוא לא עוזב יהודי בשום מצב. ואומר, ככה אומר אור החיים הקדוש. ועל ידי זה פעל את כל קריאת ים סוף, נחשול בן עמינדב, והמשיך רחמים וחסדים כאלה על עם ישראל, מה שלא היה מימות עולם. לא היה כאלה, לא היה כאלה דברים. בזכות מה? רק בזכות הנקודה הזאת שנחשול בן עמינדב אמר, יש אצל הקדוש ברוך הוא כאלה רחמים שהוא מושיע אותי, ואת עם ישראל גם שאנחנו לא רואים. אז זה מה שהוא גילה. זה נקרא תורת הגאולה. וככל שאנחנו יותר יודעים את זה, יותר חיים את הנקודה הזאת, אז אנחנו עושים, זה נקרא איחוד. איחוד, האיחוד זה פעולה שממשיכה שפע רוחני. אומר רבנו, ותדע לך שהאיחוד הזה הוא האיחוד שעושה את הגאולה. אז בוודאי שכל מה שהצדיקים גילו לנו, וכל הדרך של רבנו לארץ ישראל, והנסיעה לארץ ישראל, ודאי פעלו הרבה דברים נסתרים מאוד שאנחנו לא יודעים. אין ספק בדבר הזה. אבל מה ששייך לנו לדעת, וזה העיקר הלכה למעשה, זה שלא משנה איפה בן אדם יהיה. ברגע שהוא מתחבר עם הנקודה הזאת, שהוא יודע שהקדוש ברוך הוא לא יעזוב אותו בשום מצב ובשום פנים, על ידי זה הוא גם מושיע את עצמו, ולא רק את עצמו מושיע, את כל עם ישראל הוא מושיע בדבר הזה. ומי יודע עד כמה זה נפעל? יתר על כן, מוסיף על זה רבי נתן ואומר, שככל שאדם יותר בהסתרה, ויכול להתחזק באיזשהו מיאוש, מתוך היותר הסתרה, פועל פעולה רוחנית יותר גבוהה. זה עושה תיקון וייחוד יותר ויותר, ויותר גבוה, וזה הצדיק גילה לנו. לכן, מה שעכשיו זה כבר הדרך לראש השנה, בחודש אב אלול, זה כבר מתחילים לראות את ראש השנה, בעזרת השם, השנה יהיה 80,000 אנשים באומן. אז מתגלה בנסיעה, בהתחברות, בהתקשרות עם הצדיק, מתגלה לנו כל מה שרבנו פעל ורצה לגלות. על ידי כל נסיעה שאנחנו נוסעים לצדיק, מתגלה לנו הדבר הזה, ואדם מקבל תוספת רוחנית לנשמה שלו, שאין שום מציאות, אין שום דרך שאדם יקבל את זה. והיום, היום אי אפשר לעבור את מה שקורה היום בעולם בלי הדרך של רבנו. מדוע? שמעתי מאחד הצדיקים שהוא אמר שעכשיו יורדת לעולם הנהגת היחידה, הנאה. ככל שאנחנו מתקרבים, עכשיו זה רואים את זה, ויותר ויותר רואים את זה, יורדת לעולם הנהגת היחידה. מה זאת אומרת הנהגת היחידה? אנשים בבעיות. היום כל יום בבוקר, שאיך שאדם פותח את העיניים, מקבל פתקה לידיים, 10 בעיות חדשות אתה צריך להתמודד היום. כל יום זה עוד. שזה לא עכשיו שוברים אותנו, בונים אותנו. רק בונים אותנו במדרגה אחרת לגמרי, שאנחנו לא מבינים אותה. לכן זה נראה משברים. זה מישהו אמר לי, מישהו שמבין קצת בתהליכים של העולם, אז הוא אמר לי, אתה יודע, העולם מתקרב לקראת מצב בלתי אפשרי. עוד, באמת זה כבר ככה. הוא אומר, אבל לא כל כך, לא רואים את זה בבירור, אז מה, כבר יראו את זה בבירור. אי אפשר כבר לפתור את הבעיות. היום הבעיות בעולם, בכלל ובפרט, וגם באומות העולם, גם בעם ישראל, הן בעיות כאלה שכבר אי אפשר לפתור אותם על ידי השתדלות. מה תעשה? אתה לא יודע אפילו למי לפנות. היינו באיזושהי בעיה מסוימת, זה קצת ציבורית. לא ידענו למי לפנות. כל אחד שהציעו לפנות אליו, אמרנו, אנחנו לא יודעים בכלל באיזה צד הוא עובד. הכל המשוגע כזה. אתה לא יודע בן אדם עומד בצד הזה, בצד הזה, אם הוא ישר, אם הוא רמאי, הכל כזה. שיגעון אחד גדול. למה? מה הסיבה? כשהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו, מקרי העולם, הם מרמזים על דברים פנימיים, על דברים רוחניים. כל מקרי העולם מובילים אותנו לקראת הסתכלות וראייה שאין עוד מלבדו ואין מה לעשות חוץ מאשר לפנות אליו. אז לכן שוברים, כביכול שוברים את העולם, שזה בעצם לא שבירה. באמת לאמיתה זה הבניין הכי אמיתי. מדוע? כי העולם נבנה מאמונה, לא מדמיונות. לא מדמיונות של אנשים שרושבים כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה. זה הכל דמיונות. עכשיו הקדוש ברוך הוא מברר את הדמיונות האלה. אז הוא מוריד משברים לעולם, מצבים בלתי אפשריים, לא כדי שנשבר, כדי שנרוץ לשדה, שנרוץ להתבודד, נרוץ לתפילה ולאמונה. אבל יש שיחה בשיחות הר"ן שרבנו אומר, שלפני שיבוא משיח צדקנו, מי שיהיה לו התבודדות, יהיה לו יישוב הדעת גדול מאוד. אבל מי שלא יהיה לו התבודדות, אפילו אם יהיה איש כשר, יהיה לו טירוף הדעת. למה? כי בלי התבודדות, העולם נראה מטורף. עם התבודדות, האדם מחייך. מדוע? כי בהתבודדות, האדם משיג
את האמונה של היחידה. מה זה האמונה של היחידה? אין עוד מלבדו. אז מה אני דואג? מה, אנשים השתגעו? זה נראה לי פה דברים הכי, הכי הפוכים שקורים. למה זה קורה? כי הקדוש ברוך רוצה שזה יקרה. אז אין לי פה שאלות. ברצונו נתן לקח מהם, ברצונו נתן לנו. שזה התורה של 10 מאמרות של האוצר מתנת חינם, להבין ולהשיג את ההשגחה, את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, שהוא לא מנהיג, הוא לא שולט בעולם. יש אנשים בעלי מדרגת אמונה והם אומרים 90% מכל מה שקורה בעולם זה הקדוש ברוך הוא, אין עוד מלבדו. אז מה עם 10% הנוספים? עוד קצת הוא השאיר לבני אדם. זה היה עד עכשיו, זה המדמה שהיה עד עכשיו. לקראת שאנחנו באים לקראת הגאולה, הקדוש ברוך הוא מברר בדיוק 190% עד 100%. את הדמיונות האלה שעוד משהו לנו, שלכאורה יש כוחות, יש פה נשיאים, ראשי ממשלות, הקדוש ברוך הוא עכשיו מברר את זה בכלליות ובפרטיות, בעולם ובעם ישראל, הוא מברר את הנקודה הזאת. לכן, ככל שאנחנו זוכים להתקרב לצדיק, הצדיק מאיר בנו את הנקודה הזאת. הוא מאיר בנו את הנקודה, לכן רבנו אומר, שמי שיזכה להתחבר עם זה, יוכל לעבור את כל ניסיונות, הערב הגאולה, לפני הגאולה, אומר ביישוב הדעת ובשלוות הנפש. אדם יכול להיות בשלוות הנפש גדולה, לקבל את הכל בשלוות הנפש. הוא יודע שזה לא תלוי בו, וזה לא קשור אליו. היום מישהו סיפר לי על איזה בעיה שיש לו. באמת הוא לא קרה, משהו חיצוני, הכניס לו בעיה לתוך החיים. אז הוא מתחבט עם עצמו, אמרתי לו תשמע. אמרתי לו אותו יהודי, אמרתי לו תשמע, מה אני מציע לך? באמת, בוא תסתכל, אתה אשם בזה? ודאי שלא, כי זה משהו מבחוץ שנכנס לו לתוך החיים, בכלל לא קשור אליו. אמרתי לו, אתה לא אשם בזה, נכון? הוא אומר, כן, אבל לא כולם יודעים שאני לא אשם בזה. אמרתי לו, מה אכפת לך, מה הם חושבים, מה הם יודעים? זה יעזור. לך לדבר עם הקדוש ברוך הוא, ותדע לך, אמרתי לו, כל הניסיון שלך להבין ולחיות שאתה לא אשם בזה, ככה הקדוש ברוך הוא עשה, ואם הוא עשה, הוא יודע כנראה יותר טוב מאיתנו. מסתבר, סברה כזאת, שהוא כנראה קצת יודע יותר טוב מאיתנו. לך תבין את זה בשדה. לך תצעק לשם שיעיר לך בלב את הנקודה הזאת. וזה למעשה הפועלים בתוכנו את כל האוצר מתנת חינם, את כל המדרגה של הכתר, על ידי הבחינה הזאת. יהיה רצון שנזכה לזה.